שלום וברוכים הבאים לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם האייפד 3, אחד המכשירים אולי המדוברים שכולם ציפו וקיוו לו. אנחנו נעשה עכשיו פתיחת קופסה ואנחנו נראה מה יש לנו כאן בקופסה. הכירו, האייפד 3, כמו שאתם יכולים לראות אין שינוי ניכר מהאייפד 2, עוד אנחנו ניגע בהבדלים גם ביניהם, אנחנו נעשה איזה סקירת השוואה קצרה. כאן החוברת, וזה כל חוברות ההפעלה כידוע, השנאי, גם כן, חיבור אמריקאי, וכבל 30 פינים לחיבור סטנדרטי של אפל. ידוע שאין לנו הרבה שינויים מבחינת האייפד 3 אל מול האייפד 2, אבל זו הייתה פתיחת קופסה של האייפד 3. הראו לפניכם האייפד 3, ציפינו לו כל כך הרבה, כרגע הוא מגיע אלינו. ניתן לראות ככה בהבחנה ממש בסיסית רגילה שאין הרבה שינוי מהאייפד 2. כרגע אנחנו נעבור על כל היציאות שלו והגודל והמשקל. דבר מאוד חשוב לומר הוא שאין לנו שינוי גדול מבחינת העיצוב. סוס מנצח לא מחליפים, ככה גם חושבים באפל, ולכן הם משאירים אותנו עם עיצוב זהה, למעט משקל ואובי, אבל זה אנחנו ניגע אולי בסקירת השוואה שנעשה אחרי זה. אז בואו בלי להתעכב ונציג לכם עכשיו כרגע את המימדים. מבחינת אורך או רוחב, שאלה איך אתם מחזיקים את המכשיר. אז מבחינת האורך הוא 241.2 על 185.7 מילימטר, והעובי הוא 9.4 מילימטר, שהוא דק, יש לו, שוב, זה בין הטאבלטים הדקים, חשוב לציין את העובדה הזאת. מבחינת מצלמה, מצלמת VGA בחלק הקדמי, מצלמה שלא השתנתה מאז האייפד 2. מבחינת המשקל שלו הוא 662 גרם, אם אתם זוכרים באייפד 2 היה 601 גרם, מה שאומר שיש לנו 61 גרם מיותרים או לא. מבחינת המסך, מסך ממש ממש איכותי, הם בעצם הכפילו את הרזולוציה שלו, היא רזולוציה של 1536 על 2048, שזאת אומרת תצוגת HD. מבחינת גודל הוא 9.7 אינץ', ביחס של פיקסל פר אינץ' הוא 264 פיקסלים. דבר שהוא מאוד חשוב לציין, אנחנו אחרי זה נציג, שוב, כמו שאמרנו בסקירת השוואה, בין שני המכשירים, בין האייפד 2 ל-3, תוכלו לראות את התצוגה. אם כרגע אנחנו עכשיו נניח אותו על המסך, ניתן לראות שבחלק, אם עכשיו נתייחס אליו, בחלק העומד ככה, אז בחלק הימיני אין לנו שום כניסה או יציאה, בחלקו התחתון תוכלו למצוא כאן שרשרת חורים כזאת שהיא למעשה מחפה על הרמקול הפנימי מבחינת כניסת אבק וכאלה. כניסת ה-30 פינים הידועה של אפל רק למוצרי אפל. מאחורה בגב המכשיר תוכלו לראות שהוא יש לנו את הגימור המתכתי בסוף, סוג של אלומיניום. אייפד במקרה שלנו זה 16 ג'יגה, הוא מגיע או ב-16 או 32 או 64. דבר שמאוד חשוב לציין הוא שמאחר ואנחנו יודעים שיש לנו עכשיו במכשיר הזה HD, היינו מצפים מאפל בעצם להרחיב ולהגדיל לנו את כמויות הזיכרון הפנימי שיש לנו, אבל זה לא קרה. ומבחינת מצלמה, המצלמה כאן שודרגה אל מול המצלמה הקודמת שהייתה באייפד 2, מצלמת 5 מגה פיקסל. מבחינת הפיקסלים שתוכלו להשיג בה היא 2592 על 1944. דבר שהוא מאוד חשוב, יש לנו כאן עכשיו אוטו-פוקוס שהוא נקרא אי-סיינט, למי שזה מעניין אז כדאי לדעת. בחלקו העליון יש לנו כאן את הכפתור נעילה וכיבוי ואת כניסת האוזניות 3.5 מילימטר. בחלקו השמאלי יש לנו כאן את כפתור ההשתק,
ידוע, בית פיזי, ובורר הווליום למעלה למטה, פלוס מינוס, איך שתרצו. מאחר וזהו דגם הווי-פיי, אז אין לנו את כניסת ה-3G. אם היה לנו 3G, זה היה פה בצד, בחלק הזה שהוא ריק, אז כאן בחלק העליון הזה היה אמור להיכנס הסים. טוב, אז ככה אחרי שעברנו ככה מאוד במהרה, תוכלו לראות שיש לנו כאן את iOS 5.1 שלפי מה שהבנתי כבר יש לו פריצה. אנחנו כרגע לא פרצנו את המכשיר, המכשיר כמו שהראינו קודם הוא ישר מהקופסה. אפשרות פתיחה של המכשיר או כניסה אוטומטית אל התמונות או המצלמה, אחרי זה אנחנו עוד רגע ניגע בזה. נכנסנו 5.1, אנחנו עכשיו נחזיק את זה ככה לרוחב שנוכל להציג לכם. iOS 5 ללא שינוי עיקרי, אם לדוגמה אתם מכירים כמובן אפשרות לדפדף בין האפליקציות הפתוחות או בדפים הפתוחים, צמצום של כל האפליקציה עצמה על ידי חמשת האצבעות שלכם ביחד. כמו שאתם יכולים לראות, הוא חדש מהקופסה, הורדנו לו אפליקציית ג'ימל, איזה משחק וכמה סרטונים ככה בשביל להציג לכם. אז בואו ונתחיל. לוח שנה, אחרי שזכרנו לג'ימל, ניתן לראות אפשרויות של שבוע, חודש, שנה והרשימה, כאשר זה מתחלק לשניים, אחד בחלק שמאל כל היום עצמו, ומה שקורה זה קורה אותו דבר גם באפליקציית הג'ימל שלנו, או שאם ניכנס אפילו למייל תוכלו לראות. אוקיי, כניסה, מצד שמאל יש לנו את המיילים עצמם והפריוויו שלהם בפנים. עוד רגע אנחנו ניכנס כבר ונראה את התמונות. מבחינת אישור לימין אין שום בעיה, ברגע שפתחנו את האייפד קיבלה אותנו הודעה איזה שפה נבחר, אנחנו בחרנו עברית והיא מגוירת מבטן, כך שאין שום חשש, אין שום צורך לקנות עוד יחידת הרחבה או להוריד יחידת הרחבה כזו או אחרת. דבר שהוא מאוד מאוד חשוב הוא המעבד, יש לנו כאן מעבד דואל קור 1 ג'יגה קורטקס A9, כאשר הדואל קור ו-1 ג'יגה זה אולי לא מרגש, מה שכן מרגש אותנו הוא בעצם ה-GPU, הגרפיקה, המעבד הגרפי של המוצר הזה, של האייפד 3, הוא Power VR SGX543MP4, שהוא למעשה מה שהוא אומר לנו בשורה התחתונה, שהוא קוואד קור, אוקיי? זאת אומרת שיש לנו מעבד 4 ליבות שמעבד את הגרפיקה שלכם, זה אומר שכל עיבודי הגרפיקה, ה-HD וכן הלאה, יוצגו בצורה פשוט מעוררת השתאות. אז איפה היינו? אנחנו היינו בלוח שנה. פתקים, אין לנו הרבה שינויים מכל האייפד, מכל ה-iOS 5.1 וכן הלאה, ולכן אין לנו, לא חושב שיש צורך גדול להציג את הכל. סתם, אם תרצו, אני יודע, לראות אולי משחק. מבחינת האיכות. תוכלו כבר על הדרך לשמוע ולהתרשם גם מבחינת האיכות. אוקיי, אני לא שחקן גדול וכן הלאה. בקיצור, זה המשחק, אני לא באמת הולך לשחק בו, רק להראות לכם את תצוגת הגרפיקה. אם כבר דיברנו על הווידאו ועל האיכות, בואו ניכנס ונראה אולי סרטון קצר, סרטון HD, איכותי, מבחינת זמן הטעינה ארוך, מאחר והוא גם נמצא תוך כדי בהורדה מהאינטרנט. אוקיי, תוכלו לראות את הקצה אחת, אנחנו נדפדף קצת קדימה. So finally we get to drive the Mazda CX-5 and an automatic transmission. The CX-5 is the first vehicle to feature the full suite of Mazda's new SkyActiv technologies. אנחנו כבר היום מגבירים, זה ה-C. זה כביכול ספיקר בודד, אבל מפיק עוצמה מאוד מאוד איכותית. אוקיי, אנחנו כרגע סתם נציג לכם עוד איזה סרטון אם תרצו.
נאמר לכם שהוא יציג לכם גם MP4 מבחינת השמעה MP3 או Wave, דבר שהוא דבר די סטנדרטי במכשירים שלנו. אנחנו נעצור ונחזור. אם אנחנו כבר פה, אנחנו ניגע כעת בתמונות. נציג לכם אפשרות כמובן להרחיב את התמונה, דפדוף בין התמונות, פינץ' טו זום, תפיחה כפולה או פינץ' טו זום, להרחבה מקסימלית של הזה, איכות באמת, מהירות ממש נהדרת מבחינת המעבר שלנו. אם תרצו, יש כל מיני דוכני עיתונים, אלה דברים שהם די סטנדרטיים וידועים כבר בזה. אם אנחנו נרצה להיכנס לאתר שלנו, לקומבינטור, גם פה אין חדשות שאנחנו זקוקים להם, אנחנו יודעים, אין פלאש בספארי של שבעצם משתלב פה באייפד 3, דבר שהוא מעט עצוב, אבל אולי בעתיד איכשהו. כמובן שניתן להתגבר על זה עם תוכנות צד שלישי, ניתן לראות את מהירות ההורדה ודפדוף כבר בסקירה עצמה. במקרה שלנו פה זה על האקספריה S של סוני. אוקיי, אז גם פה פינץ' טו זום, אם תרצו תפיחה כפולה, אם תרצו מבחינת לראות את איכות הפיקסלים, אז הרחבנו כרגע לחלק הגדול ביותר שניתן לדף, וניתן לראות באיזה יופי ניתן לצפות בחומר הכתוב. אוקיי, זה היה מבחינת הדפדפן שלנו. נגענו כבר במייל, בתמונות. נראה אולי עוד משחקון קטן. גם פה ניתן לראות את האיכות הגרפית של המכשיר. שנהננו, נוכל להציג לכם פה גם את המפות, ולמעשה אין לנו פה הרבה, אנחנו אולי אנשי קשר קצת, מאחר ואנחנו מדברים על גרסת וי-פיי, אז אין לנו פה איזה משהו מיוחד למעט האפשרויות של סקייפ, כל הדברים שתוכלו להוריד מבחינת האפליקציות. עוד דבר שאני רוצה להציג לכם זה את המצלמה, דבר שהוא מאוד אנחנו נחזקים את זה הפוך שנייה אחת. כמו שתוכלו לשים לב, הצמצם או אפשרות הצילום עבר לחלק הימני, אוקיי? גם אם נחזיק אותו ככה, זה ישתנה. זה בשונה בעצם מהגרסה הקודמת, בה תמיד האפשרות השאטר, המצלמה הייתה כאן. עוד דבר שניתן זה לצלם, אוקיי? עם הווליום, אוקיי? עם הווליום של להגביה, זו גם אפשרות. אין הרבה שינויים מבחינת לעבור למצב צילום וידאו, למצב צילום סטילס והאפשרויות. אוקיי, אין פה איזה הרבה חידושים בעניין הזה. מצלמה סבירה, לא היינו אומרים שתצאו לרחוב ותתחילו לצלם עם טאבלט, ולכן עדיף להשתמש בסמארטפון שלכם. למי שטרם פתח חשבון באפל, קצת קשה אולי להוריד את כל השירים וכל המוזיקה ווידאו שתרצו, דבר שהוא קצת מסובך לעומת האנדרואיד שפשוט פלאג אנד פליי, חברו למחשב ותורידו לשם את המוזיקה שלכם. אנחנו כרגע נציג לכם סרטון יוטיוב סתם של ארמין על ידי האפליקציה, יש אפליקציה של יוטיוב מוטבעת פה. אוקיי, נרצה קצת לרדת גם פה, הגברנו הכי הרבה. איכות בס סבירה. כמובן שגם האיכות של אותו מה שהורדנו כרגע מיוטיוב היא זאתי שקובעת בסופו של דבר. האיכות סבירה, בסדר, לא יותר מזה. ראינו כבר טאבלטים טובים יותר. מה שעוד חשוב לומר ולא ציינו קודם, הוא חוץ מזה שזאת גרסת הווי-פיי, יש לנו גרסת LTE, שזה אומר שזה הרשת הדור רביעי, פה בארץ עדיין לא,
אבל לעתיד לבוא, גם בארץ אנחנו נוכל להשתמש בזה, וזה דבר מאוד חשוב. זה אומר שתוכלו להוריד עד איזה משהו כמו איזה 73 מגה, ככה לפחות לפי אפל. מבחינת הוידאו, אמרנו שהוא מציג 1080p ב-30 פריים לשנייה, בלי בעיה, בגלל שיש לו קוארד, יש לו מעבד גרפי, 4 ליבות. מה עוד נאמר ולא אמרנו קודם, בין אם זה גוגל מפס. מבחינת פוטו, זה כמובן מי שלא מכיר את הפוטו בוץ, הוא בעצם נותן את האפשרות לשנות כמה זוויות צילום למשהו ספציפי אחד. אוקיי, אנחנו עכשיו מצלמים את זה סתם, אז זה גם אפשרות. מה עוד? זהו. אז זהו, אז נגיע עכשיו לסיכום. הסיכום שלנו, האייפד 3, דובר עליו רבות, סך הכל מעבד 1 ג'יגה, אבל דו ליבתי, ומעבד קוואד למעבד הגרפי שלו, מבחינת זיכרון 1 ג'יגה. אין לנו הרבה מה לחדש לכם. אם אתם מחזיקים כיום באייפד 2, לא היינו ממליצים להתחדש באייפד 3. אם עדיין אין לכם טאבלט ואתם כן זקוקים למשהו שהוא נוח וניסה, היינו מאוד ממליצים על האייפד 3. אין ספק שהמסך איכותי הרבה יותר מהאייפד 2. מבחינת זמני הסוללה, אז גם זה ללא שינוי לעומת האייפד 2, תוכלו לעבור איתו טיסה או אפילו יומיים בלתי מאומצים, בלי אפשרות או בלי רצון לטעון אותו, או אם אתם משתמשים כבדים, אז יום עבודה מלא ועמוס, גם זה יספיק לכם מבחינת הסוללה. זהו, אז עד כאן אנחנו היינו קומבינטור על האייפד 3, ונתראה בסקירה הבאה.